מדענס היא הסוכנות פיתוח העצמאית הגדולה ביותר בארץ. אנחנו בעצם חולשים על כל תחומי הביטוח. אנחנו מונים למעלה מ-500 עובדים. מעצם העובדה שיש לנו מאות אלפי לקוחות, אנחנו גם נותנים מענה למאות אם לא אלפי לקוחות ביום, ולכן השירות הוא הדבר הכי חשוב לנו בארגון. היום הלקוחות בעידן הדיגיטלי מצפים שניתן להם מענה מקצועי וזמין ומיידי בכל ערוץ שהם פונים אלינו, בין אם זה במיילים, בין אם זה בהודעות SMS, בין אם זה בפקסים, שיחות טלפון כמובן, בין אם זה בפייסבוק, בין אם זה בטוויטר. הקמנו מערך מאוד מאוד גדול, למעלה מ-150 נציגים, שלמעשה מפוזרים בכמה מוקדים שונים. מה שהיה מאוד מאוד חשוב לנו בבחירה של מערכת הקונטקט סנטר החדשה שלנו, שיהיה לנו ממשק ניהול שנוכל לנהל אותו בצורה דינמית וכמובן גם בצורה מאוד מאוד נוחה. חשוב שאנחנו נוכל לנהל בעצם את הקמפיינים בעצמנו, מה שלא היה לנו בעבר. אנחנו צריכים ממשק ניהול לכל אחד ממנהלי המוקדים, על מנת שיהיה שיקוף מלא בכל המתרחש במוקד. אנחנו צריכים כמובן תשתית יציבה. אנחנו צריכים אנשים סופר מקצועיים שיתחזקו לנו את התשתית הזאת. בחרנו את הקונטקט סנטר של בינת, כיוון שכל הדברים חשובים לנו ביותר על מנת לתת את השירות הטוב ביותר ללקוח, מתאפשרים במערכת ובצורה הטובה ביותר. המערכת היום מאפשרת לי ב-One Stop Shop לתת מענה לכל בקשה של לקוח, לא משנה באיזה ערוץ הוא פנה. היא מאפשרת לנו להיות גמישים ולבצע אינטגרציה לכל שאר המערכות במדענס באופן מיידי ופשוט. גם היכולת שלנו היום לנתח את הנתונים היא הרבה יותר פשוטה וזמינה. אני חייבת לציין שהעבודה עם בינת בעניין הזה היא התבצעה בצורה מושלמת, וכשאני אומרת מושלמת, כוונתי שלמעשה לא הייתה נפילה אחת, תקלה אחת, לא היה יום אחד ללא טלפון עובד בארגון. היה לזה ערך מוסף גם בהיבט העסקי, גם בהיבט הטכנולוגי, וזה ווין ווין.